התחלתי. 3, 4, בהצלחה. הלו, ממי, מה קורה? כן. כן, אני עוד, יודע מה, 20 דקות, משהו כזה. עשי טובה, כפרה, תעשי לי משהו לאכול, אני מה זה רעב. אני עכשיו אחרי איזה 12 שעות נגמרתי. מה היה לך כוח, מה? אני כל היום עומד בבית. לחייך, נו. אני יודע שיש האח הגדול, בסדר, קצת אחרי. אבל ממי, זה שידור חי, זה לא התוכנית. בסדר. אז תעשי איזה משהו קטן, לא יודע, פסטה, משהו, שימי רק, אתה יודעת מה? שימי במים. שימי במים, אני אבוא, בסדר? שיפול במים, זהו, מספיק לי. בסדר? סבבה. מלח גם, כן. היא לא מרוקאית. נו כן על האש. יאללה. אבל בחייך, אני מת מרעב, טוב שאני לא אבוא ולא יהיה כלום. יאללה, ביי. אתה נוסע רק ישר, תזיז את העגל. ממי. כן, לא נורא. מה? האח הגדול לא? בסדר, יש משהו, נכון? מה? בחייך נו, ממי, לא הדלקת מים אפילו. בחייך, איך ייפול אבל? ממי, בחייך, כאילו. רק להדליק את הגז. אני 12 שעות עבדתי. טוב, נו. מה הכנת לי? איפה? מה בקערה? ממי, זה קורנפלקס. מה אתה סצפות? בסדר ששם צ'וקו, אבל זה קורנפלקס. בואי, חייבים לדבר על זה, אני לא יכול כבר. עם כל הכבוד, אני רעב. אני באמת רעב, אני צריך... את יודעת מה? תעשי פסטה, אני אעשה כבר את הבשר. אבל משהו שיהיה, אני מת ברעב. נו. מה? מה הקשר היפה? ממי, היום את עבדת? לא עבד, נכון. מתי קמת? מה? אני התקשרתי ב2 עוד לא הייתי עליו. את אומרת לי קמת ב12. מתי באמת קמת? 4, מה השעה? יפה. כמה זמן יותר 4 שעות? כמה שעות ישנתי? אני אפילו לא רוצה לחשוב. כמה? 18? אתמול אמרת לי ב8 בערב, את גמורה מהעייפות. עד עכשיו ישנת? אני גמור מהעייפות, אני מת לאכול, אני רעב מת, אני מת מרעב, אני כל היום פינטסתי רק על, את יודעת מה, על הספגטי המסכן הזה, זה הפנטזיות שלי. זה הפנטזיות שלי ביום. כשאני מגיע לבית שלי, את השקט, שיהיה לי ככה ארוחה בכיף, לאכול. אבל מה, מקורנפלקס? אני אוכל אותו, בטח שאני אוכל אותו, מה אני אוכל? מה עשית היום חוץ מזה? ישנת? נכון קמת מהמיטה, ככה את עם הזה, אני רואה, את עם הפיג'מה עדיין, נכון? קמת עברת לסלון פשוט. אותה תנוחה, ככה את גם ישנה. נכון? מה? אני אעשה. נכון, את חברה שלי? חברה שלי, נכון? את יודעת
מה, אל תהיי חברה שלי, תהיי שותפה שלי. בוא נהיה שותפים לדירה, כל אחד יעשה את החלק שלו. אז מי חברים? לא, על החברים סבבה, וזה לא משנה שלא עשינו סקס בחודשיים. בוא נהיה שותפים. בסדר? ככה, גם ככה בקושי אנחנו רואים אחד את השני, אני בא, את ישנה, אני הולך, את ישנה. מתי את ערה? הנה עכשיו את ערה, לא בטח את ערה עכשיו. האח הגדול. בטח עצמת עכשיו, נכון? שיכוון. שיער אותך. טוב, אני רעב. אני אוכל את הקורנפלקס. תשמעי, ממי, זה מאוד קשה לי. אני אגיד לך את האמת, אני כבר, כמה זמן אנחנו ביחד? אנחנו כבר 3 שנים ביחד. אין לי מאוד סבלנות. באמת, כאילו, אני בכיף, אפילו ניסיתי ללמד אותך לבשל. העמדתי אותך לידי, בואי תראי איך עושים, מה עושים, לימדתי אותך לחתוך בצל, עגבנייה, מלפפון, גבינה, לימדתי אותך אפילו לפרוס לחם. לפרוס לחם! את זוכרת שהיית עושה את הפרוסות ככה? זוכרת שהיית צריך לחתוך פרוסה בצורה כזאת של פרח? אני לימדתי אותך לחתוך. אני מצלמת על קוב. ממי, הכל, סלט עם הכל, את מתווכחת איתי גם הדברים, אני מלמד אותך לחתוך בצל ככה, לא יכול לחתוך אותו ככה. אני מלמד אותך עגבנייה חותכים ככה, לא יכול לחתוך אותו ככה. אז ניסיתי לעשות הכל, באמת, כל השנים האלה, כמה שלא, אמרתי, את יודעת מה, ולא רק בשבילי, בשבילך, בשביל מה, אני מלמד אותך לבשל כדי שבשלי לי, את מבשלת גם לעצמך, אבל מה את עושה? מה אכלת היום? זה הקונפלקס שלך. אז אפילו בשבילי לא עשית קונפלקס. תגידי לילדים שלך, מה תעשי? בחיי, מה תעשי? קונפלקס? זה פרוסה עם שוקולד. כן, זה... חבל על הזמן, ארוחת צהריים, להיט. שוקולד וקונפלקס. מה חביתה? איזה חביתה? מתי פעם אחרונה עשית חביתה? הלוואי. הלוואי היית עושה חביתה. את יודעת מה, אם היית עושה חביתה עכשיו, אני הייתי סותם את הפה, הייתי עסוק בלאכול, מדבר איתה. עם לחם, כן. אבל רבק, כאילו, כמה שנים אני מלמד אותך להכין ספגטי? את שאלת אותי אם לשים מלח? אני מרגיש שאני מפגר, באמא שלי, אני מרגיש שאני מפגר, אני יוצא איתך מפגר. אני בא לבית, אחרי 12 שעות עבודה, אני רואה את הבית מבולגן רצח, עד כל מה שעשית כל היום זה לעשות ככה. זה לבוא לפה. וגם לחצת על השלט, נכון. וזהו. ועכשיו אני מדבר איתך, כלום. שום דבר. אז מה אני אעשה? אז כאילו, מה את עושה? את יענו גם לא עבדת היום. לא עשית שום דבר, עכשיו בבית לא עשית כלום. ואני בא, אני צריך בשל, אני צריך לסדר, אני צריך לנקות, אני עושה כביסה, אני מרגיש כמו כוסית. אני אשכרה כוסית. אני עושה הכל, אפילו את החלונות, הנה, מי ניקה את זה? בטח שאת לא יכולה לפרק את החלונות, אבל את יודעת, לשטוף אותם את יכולה. אני יכול לפרק, אין בעיה, אני אפרק לך את כל הבית עכשיו. רק נקי. למה לא שטפת את דוגמה? סתם. מה הדבר? ברור שהכיסאות על הרצפה צריך להרים אותם, ואז שוטפים. צריך להרים את הדברים, נו, בטח לא היה לך כוח, לא ישן מספיק. אני אוהב אותך, אני יודעת שאני אוהב אותך. את יודעת שאני אוהב אותך, בגלל זה אני איתך. אבל כאילו, אהבה זה לא הכל, את יודעת. צריך גם לחיות בשותפים. את יודעת שהיו לי שותפים כשהייתי גר בתל אביב, היינו מחלקים, זה היה עושה את זה, זה היה עושה את זה, זה. לא הייתי מרגיש, אני מרגיש חור, באמת. כאילו, עם כל הכבוד, עם כל מה שאני אוהב אותך, ואני מת עלייך, ואת יודעת שאנחנו כבר הרבה זמן ביחד, ויש בינינו הרבה מעבר לסתם להיות חברים. אבל ביום יום זה מעייף. אני בתור גבר, שאני בא לבית אחרי 12 שעות עבודה, ואני אומר בתור גבר, כי יש לי רעב מטורף, מה מחכה לי? יפה. קורנפלקס. שמה? עוד טוב שלא דוג לי. ועוד הקורנפלקס המאפן הזה. לא יכול להיות קריות לפחות, תגווני קצת. שוקומן, קוקובור. שמת שוקו, נכון. זה קורנפלקס עם שוקו, זה אחרת. גם קפיצה מצמתי לב. כפרה עליך על ההשקעות שלך. מה אני? כשאני משקיע מביא לך פנקק למיטה, מביא לך נס, עוגיות, עוגות, מה שאת לא רוצה עושה לך. מה ביקשתי בתמורה שתעשי לי פנקק? את אפילו בצק לא יודעת לעשות. איזה בצק? להוציא את הקמח, את לא יודעת? את יודעת איפה הקמח בכלל?
איפה הקמח? באמא שלך, איפה הקמח? בארון. נכון, הוא לא במקרר. זה כבר התחלה טובה שאת יודעת שקמח לא שם במקרר. למה דווקא כן? דווקא אני גם סוכר, הכל. אני יכול להמשיך ככה שנים. אני יודעת. זה כמו סטנדאפ, ההתחלה זה כמו סטנדאפ. קרה לי משהו מאוד מעניין בתרגיל הזה, וסימן שהוא היה טוב, שאני התחלתי לחשוב על הצגה. זאת אומרת, אני... צחקת אותי כל כך שאני מנסה לא לזוז בנו. כן. נגיד פריקסה. פריקסה? לא, אמא שלי עושה פריקסה לפנים. כן.